האלה שוויפט נקראים, הם אופניים נחמדים, קטנים וקלים, יש להם שיקוף מלא, בולם זעזועים אחורי, בולם זעזועים קדמי, סוללה 36 וולט, 10 אמפר, מנוע 250 וואט, הטווח הוא בין 40-50 קילומטר. בצג יש כאן אפשרות לברור, יש שלוש מהירויות, מהירות גבוהה, נמוכה, וצג שמראה את מצב הסוללה. אופניים קטנים, עמודים, פחתים. לרגל ההשקה אנחנו עושים מבצע, אנחנו מוכרים את האופניים האלה ב-4,100 שקל. זה מבצע לתקופה קצרה עד גמר המלאי.